אשכרה 50. היידה יום הולדת, אמא! מזל טוב! לא להאמין, איך גדלת לו ככה בין הידיים, איך? אחי המאמה. אוי, שזלת את זה. אמא שלנו הדס, איזו אמא, איזו אישה הצגה, אחלה אמא. יצאנו ממך כמו קרישים, בלי הפיד אורל, 7 לידות טבעיות, לא פשוט בכלל. חולה על מקס ונאפ, יאללה בסדר, טונה לארוחת צהריים עם אפונה וגזר. עיניה בצבע טורטית, ירוק מטלי, נשבע לך שאין לך מחיר, אבל כמה שאת יקרה לי. אמא, את לי בנפש פנימה, אותנו דוחפת קדימה, יש לך מקום של כבוד. מאמה, 1000 שירים עוד נשאיר לך, המון חגים עוד נביא לך, אמא תורנו לרקוד, לרקוד. מה קורה? אני הולכת לישון, בסביבות 24 נצא לקחת את שורם, תבוא איתי, ואחר כך אופיר תחזרי עם אופיר הביתה, כי באוניברסיטה. סבבה? מה קורה? מביאים לבת שלך לחמניה בגינה? לא אומרת לו, אהבתי, רוצה רק אהבתי, תתרגלה. מנה קטנה. אמא לנצח ילך אחרייך, להסיע גם לגבעתיים, כל צהריים שנץ חובה במזגן, לפחות 2 שעתיים. זוכרת שבאת אז לסניף, יש לי בת קומונרית, אסף תכין פעולה, שלא יקראו לי פושטחית. אני עונה לה יותר מלאבא פי כמה, ודי לה לאמא ברמיזה, והיא במור עושה קניות, לחניה מקבלת מפריזה. שאופיר מפנה בשבת, בקטע הזה את אומרת, כל שבת משלימה לתפילה, ועל החדות קצת שומרת. אביא לך הדרים מהירח, אצא איתך ליום כיף כל שני, כל שתבקשי אני אתן לך, ומחר משטר רציני. אמא שלי, שתמיד בי תומכת, גם לפעמים עליי מתהפכת. את אסף תמיד מהירה לתפילות, מכינה אחלה שניצל מפרגיות. בקיצור, מזל טוב, אוהבים מאוד. אמא, את לי בנפש פנימה, אותנו דוחפת קדימה, יש לך מקום של כבוד. מאמה, 1000 שירים עוד נשאיר לך, קחי את הזמן בנרגילה, אמא תורנו לרקוד, לרקוד. וואו, איזה מרגש. זה עושה לי נחת. הדברים האלה רק כאלה לשלוח לי.